התחלנו. אוקיי, בוא נתחיל. שלום חברים, אנחנו בסרטון של בננה בן. וואו, תראו איזה חרא גדול, עדיף שלא תראו. חבר'ה, למה יש פה כל כך הרבה חרא? בננה בן, זה קוראים לו עד שפר. לא, עד שפר הם לא יודעים מי אני. באמת, הם לא יודעים את ה... לא יודע, הם לא יודעים. קוראים לו בן אל, אוקיי? לבננה בן קוראים בן אל. לא בן אל, זה בן אל אחר. כן, בננה יותר מגניב ממה שאתם חושבים. הם גם יודעים איך אני נראה, אתה יודע. כן, אני יודע, אבל כאילו... אחי, תראה, החתולים התפרעו פה בלילות. תראה מה אותו. הם פתחו פה קופסאות טונה בלילה. אור, אני יכולה להגיד לך משהו? אתה אחד שהוא כבר טיפוס של עיר, נכון? שאלה שלי אליך, ואם יש פה גם כמה, אם מישהו צופה בזה והוא גר במושב שלי, חוץ מאחותי ואח שלי, אז השאלה שלי אליך זה איך החיים בעיר? חרא או? לפעמים מהחיים קצת יותר מדי, בוא נגיד, חרא, אבל תמיד יש משהו חדש, תמיד יש משהו חדש. תמיד יצא מקום עם חנות. בשום מקום גם תמצא בחיפה, אני אומר לך. חיפה חייבתי... ויש אחלה של מקום, עדיף מאשר לחיות במושב כמעט כל אחת. אתה יודע, אני לא משלם ותגיד אני נשאר במושב הזה. כן, אני יודע. כאילו... אור, אם אתה רוצה אני... מה אתה אומר, תשאר בעיר או במושב כל אחת? מושב. בלי לצאת. בלי לצאת ממנו? כן. אני יכול להסתובב בתוך המושב? כן. אז... שמע. מושב, לא אכפת לי, תגיד עדיין מושב. טוב, אתה יודע מה אתה צודק, עיר בעיקרון, אבל אם אני אעדיף לגור במקום... חברים, אתה לא יכול להרתיע נגיד. לא, אבל אם אני אצטרך לבחור מקום ספציפית שגרתי בו, או מקום שבכלל יגור בו, אז אליקים. אתה יכול לגור בקיבוץ נגיד, מה אתה רוצה? לא, אני לא אוהב קיבוצים. קיבוץ זה יותר טבע. יותר טבע בעיקרון. לא, אליקים היא ממש מורכבת מטבע עם לבן. לא, קיבוץ יותר מורכב. לא, יש... אבל זה שיותר מורכב טבע. אתה יודע, בעיקרון זה אליקים. הוא גדול מאיתנו פי 3, כזה, 4, וזה ממש המקום. תגיד, מה השעה בכלל שאנחנו כזה? כמו אתמול, אתה יודע, כן? כמו כל יום. החיים שלנו. אתה יודע, היינו נראה לי צריכים להתגלגל על הדשא. כן. לפני שהלכנו, מזל טוב. טוב. אתה יודע משהו? אם דוחים אותה שכלב זה מורים מזל טוב. זה תלוי, זה פריט אמרו זה, לא? כן. זה גם תלוי, צריך לדרוך על רגל ימנית, לא? לא, לא חרא. אם אתה שמאלי, אז אתה דורך. ואם אני ימני ואני רוצה שיהיה לי מזל דווקא פה בצד ימין שלי? אז אתה דורך ברגל ימין. עם היד זה אפילו יותר מזל. עם היד, אחי, איזה מזל זה למרוח חזר על הפנים ואז כל המשל לא מה... אחי, אתה נראה חרא. אחי, זה באמת נכון, זה לא שזה יצא טוב, שזה נכון. איפה הפלא פארק? הפלא פארק, אחי, יש עוד שביל ארוך. לא, אני חושב שלא כזה ארוך. לא, הוא לא באמת. תראה את האתרי בנייה פה. תראה את האתרי בנייה. אוקיי, חוץ מזה שזה נראה וכאילו היה פה מלחמה, יש את זה. שאני לא יודע איך מזיזים את המנוף הענק הזה שאתם רואים. אתה עולה בסולם, לאט לאט. איך מזיזים אותו? לא, איך מזיזים אותו? יש גם מעלית. לא, אין מעלית, אתה לא רואה? הנה, למעלה. לא משנה, הנה, נכון. אבל אני אגיד לך מה, לא זה. אני מתכוון שאני לא מבין איך מורידים את הדבר הזה. מורידים? כן, אחי, תראה את הגובה של הדבר הזה. יש חלקים שמתחברים כנראה. אחי, מה זה, לגו או פאזל? לא הבנתי. פאזל אבל בענק. לגו, יותר נכון להגיד. מנוף שמחבר למנוף, מנוף שמחבר למנוף שמחבר למנוף. הם מנופים שעושים מנופים. המנוף מחבר, הנה, אחד את השני. המנוף מחבר את החלק הזה למנוף השני, ואז הוא מחבר. ואז יוצא פאזל אחד. כן. אתה יודע... נגיד זה בית דן מסוים. אחי, ממש לא שיר. לא, אתה יודע, הם יחסית קרובים לשם את זה. לא, אם אתה שם לב בין ההבדל. למרות שזה אמור להיות בגובה של המנוף הזה. שזה בטח כמו... כן, אתה יודע, יש מנופים יותר גבוהים. תראה, יש מנופים יותר גבוהים, למשל בחדרה. יש נוף לכאלה ממש מול הבית. כל פעם שאני מסתכל למעלה, אני חושבת שזה הולך ליפול עליי. אני ראיתי את המנוף הכי גדול בהיסטוריה של חיפה. הוא היה בגובה של יותר מ-200 מטר. ברה? למה? מה זה בניין שהוא לבנות? אני לא ראיתי את הסוף שלי. ראיתי רק... אבל הוא התנדנד הרבה.
ברור שהוא ינדנד הרבה, הגאון אחי, אתה יודע כמה זה מתאים. אבל אתה יודע כמה אנשים, כאילו לא אנשים, כמה עצים החזיקי את זה? הרבה מאוד. הרבה מאוד. בצד, תעשו שנייה, נעבור מפה וואו, בצד. זה המעבר חצייה הכי לא... הכי חלקלק, אחי, האוטו הרטיב. לא רואים את הפסים אפילו. זה כיף, הנערים שלי עכשיו בטח הלכו. שמע, אבל אני אסביר לך... אתה עשה פיפי, תראה. אני אסביר לך משהו. יוקנעם בתחילת בנייה. שערי הגיא יותר נכון, זה שערי הגיא. אני אסביר לך מה הבעיה. נו. שאם הם התחילו לבנות, הם יגיעו בסופו של דבר כמו חיפה, שזו עיר בכלל נקייה. ענקית, לא? כמעט וטבע. אני אומר לך, עדיף שישארו ככה, יפה. אתה יודע כמה עצים נרשו בשביל לבנות את המקום המעצבן הזה? כן. אתה יודע, לפני... יש גם פוערים ממש יפים. כן. אתה יודע כמה זה היה ענק? אתה יודע, אם אתה רוצה לראות, אנחנו יכולים לעבור דרך החורשה מלמטה. כן, זה מטורף. שאנחנו הולכים, נכון שהלכנו שם בשביל תחרות לאומגה? נו, אז היינו יכולים לרדת משם לעבור דרך החורשה. תביא לי שנייה. אוקיי, מה יש בכם? פשוט חורשת העצים, בוא נגיד, שכבר עברו את העונה. אגב, הוא גנב לי את הטלפון. לא משנה, אנחנו עם מצלמה, אתה יודע. כן, תביא, אני אקח לך. אין לנו בכלל כסף. כן, אז הוא אמר שאם יבואו להתפול את עליהם ויחשו כסף, הדבר היחיד שאני אתן להם מהארנק שלי זה יהיה איזה אגרוף, אפילו שהארנק שלי לא פה. וגם בטח אם אני אתן להם אגרוף הם יפרקו אותי מכות. כן, טוב יאללה. אני אוהב לכם. אם נהנתם, תנו סאב לייק לבננה בן, כן, וגם ותירשמו לערוץ. וגם תנו למאסטר בייז איזה סאב קטן. ויאללה ביי. רגע, לא סיימנו, עוד דבר יש שם מה ביי. סיימנו? קודם, אנחנו פה בסדרה חדשה שלי, חוקרים מקומות עם אור ועם בית אל. אוקיי, יאללה. ואור, אגב, יש לי כמה דברים להגיד לך. א', אתה תוביל את השיעור שלנו בין המקומות הפראיים, יום אחד. טוב, טוב. אין לי מה להגיד עוד. אז יש לך זה מילת היה שיעור, הפרק הראשון ביוקנעם. אנחנו נעשה עוד פרק ביוקנעם. וגם תגיד להם איפה הם רוצים אחרי זה נעבור גם שנטייל. לאליקים. ואז נעבור לעוד מקומות שנבקר בהם. אם אתם מהסרטון, שימו לייק סאב, שתפו לכמה שיותר חברים. אם נהנתם, אם לא נהנתם, שימו לייק סאב. אם כן נהנתם, שימו גם לייק סאב. ויאללה ביי! אתה בקרבי?